חיילים, אני יצאתי מעזה, לחמתי בעזה ובאתי לפה להשלים את המלחמה. כל מי שכאן, כולם, חברים, אני מבקש בנחישות ונחישות לעבור לאט לאט צעד צעד. אנחנו אוהבים את החיילים מאוד, אנחנו לא תוקפים אף אחד, לא אלימות, לא שום דבר, אבל המשימה שלנו היא לעצור את הביזיון הזה שקורה פה כרגע במדינת ישראל. יש פה סיוע לאויב בשעת מלחמה, בגיבוי של הממשלה, בגיבוי של הצבא, בגיבוי של המשטרה. כולם מלמעלה ועד למטה שותפים לדבר הזה, ואנחנו לא ניתן לו לעצור. אני מבקש מכל מי שכאן, כל אחד, הנה עוד צעד קטן ועוד צעד קטן, למצוא את הדרכים. כן, מלמעלה, מימין, משמאל, מהגדרות, מסביב, לבוא ולהתקדם ולעצור את הדבר הזה.